צהריים טובים לכם, מאזינים נפלאים ויקרים. אני משה צ'יקו, כאן איתכם היום הזה. וכעת אני רוצה להכיר לכם מטפלת מדהימה, תליה דיין. היא מטפלת בהקשבה קוונטית, תטה הילרית ורפלקסולוגית, סליחה. תליה, צהריים טובים לך. אהלן, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? אני טיפה מתרגשת. זה טוב. בטח יעבור לי עוד מעט, או שלא. בהחלט. תליה, את בעצם מטפלת בתטה הילינג. תטה הילינג, הקשבה קוונטית ורפלקסולוגיה, שילוב של שלושתם ביחד. אה, את משלבת את שלושתם. בדרך כלל משלבת את שלושתם, מי שרוצה לקבל טיפול בנפרד, גם יכול להיות. אוקיי. תני לנו ככה הסבר קצר מה זה תטה הילינג. תטה הילינג זו שיטת ריפוי לגוף ולנפש, המשלבת עבודה בין המודע לתת המודע. הטיפול בתטה הילינג נעשה באמצעות חיבור לגלי תטה. עכשיו, מה זה גלי תטה? תטה זהו גל במוח שכאשר אנו מחוברים אליו, אנו נמצאים בעצם במצב של בין עירות לחלימה. זה סוג של היפנוזה. גלי התטה הם שער הכניסה לאזור תת המודע שלנו, ויש לנו את האפשרות לאתר אמונות ודפוסים המעכבים את תהליך ההתפתחות שלנו, ולהחליף אותם באמונות מיטיבות המעצימות אותנו. ומתוך המקום הזה אנחנו בעצם יכולים ליצור את המציאות הרצויה לנו. זה עיקר הדברים. מה זה רפלקסולוגיה בעצם? סליחה? מהי הרפלקסולוגיה? רפלקסולוגיה זו שיטת ריפוי המשתמשת במגע ולחיצות בכפות הרגליים. פירוש המילה רפלקסולוגיה היא תורת ההשתקפות. מה שאומר שקיים קשר ברור בין כף הרגל לאזורים השונים בגוף. אם תיקח את שתי כפות הרגליים שלך ותצמיד אותם ביחד ותסתכל עליהם ממראה, זאת אומרת מבעד למראה, אתה תראה שכף הרגל היא בעצם מפה מוקטנת ומדויקת של הגוף האנושי. לצורך העניין, אם אני אגע לך בבוען, בלחץ לך באזור הבוען, אני אשלח רפלקס לאזור המוח. שמה מעניין. כן. הטיפול הרפלקסולוגי נעשה באמצעות עיסוי מיוחד בכפות הרגליים, המשפיע על הגוף כולו, ובעצם גורר להתעוררות של כוחות ריפוי הטבעיים של הגוף. זה בעצם הרפלקסולוגיה. וככה, אני שומע משהו מאוד מעניין, את אומרת הקשבה קוונטית. וואו, זה נשמע שזה מדהים. מה זה בעצם הקשבה קוונטית? כן, האמת היא שהקשבה קוונטית זה השוס שלמדתי לאחרונה. אני מודה ומתוודה שזה הטיפול שככה בגדול הציל את חיי. וואו. כן, ממש ככה. ההקשבה הקוונטית היא הקשבה פנימה מהלב, המאפשרת לנו להכיר לעומק את עצמנו, להכיר את היכולות הריפוי הקיימות בנו, מתוך ההנחה שכמו שהגוף יודע לייצר מחלות, הוא גם יודע לרפא את עצמו. למעשה, רגש הוא אנרגיה. במצב האידיאלי של הרגש, הרגשות זורמים בתוכנו בצורה הרמונית, כאשר יש לנו את החופש להרגיש כל רגש ולתת לו ביטוי. כאשר אנחנו מדחיקים רגש, כלומר לא נותנים לו ביטוי, הוא נכנס לתאים ויוצר זיכרון תאי ארוך טווח, שיכול להתבטא בגוף ככאב. המטרה של ההקשבה זה לתת ביטוי מלא לרגש על מנת לשחרר אותו ולהפוך אותו חזרה לאנרגיה שזורמת בהרמוניה, וזה על מנת למנוע מצב של חולי או לטפל במחלה שהיא קיימת. עכשיו, כל העניין של ההקשבה זה לא, זה להרגיש את הרגש מבלי להפוך להיות הרגש, אלא פשוט לתת לו ביטוי. אני רוצה רגע להבין, כי אני קורדי כזה לא מבין עד הסוף. אוקיי. הרעיון הוא שאם אני בעצם חש נגיד אשמה, כעס, את בעצם באה להגיד מותר לך לחוות את הרגש הזה? בוודאי. Okay. רצוי אפילו שתחווה את הרגש הזה, כי אם לא תחווה את הרגש הזה, בסופו של דבר הוא יהפוך לגוף כאב במידה ואתה לא תקשיב לו. כי החופש האמיתי שלנו בעצם זה החופש להרגיש כל מגוון רחב של רגשות, לא משנה איזה רגשות. יש אנשים שנוטים לחשוב שרגש שכעס, שנאה, טינה זה רגש שלילי. נכון, הוא הופך לשלילי ברגע שלא נותנים לו ביטוי. והשליליות שבזה, שזה הופך ממש לאגרסיביות וממש יוצא בדרך שהיא לא מקובלת. אז בעצם מה שאני מבין ממך זה שני דברים. אחד, כל רגש תומן בתוכו רגש נוסף, והדבר השני שבעצם אני מקשיב מבין הדברים שלך כרגע, זה בעצם את אומרת, אין דבר כזה שרגש בא ושופטים אותו. בעצם אנחנו לא שופטים רגש טוב או רע, אנחנו בעצם נותנים לו את המקום מבלי לשפוט אותו. נכון, ברגע שאנחנו לא שופטים את הרגש, יש לו את היכולת פשוט להפוך חזרה לאנרגיה ולהשתנות.
וואו, מדהים. זה מדהים, ואז פשוט הרגש הופך להיות חוזר חזרה לאנרגיה. עכשיו, אני לא יכול להתעלם ממה שאת אומרת פה, ואת אמרת משהו שהוא מבחינתי די חזק. את אמרת, אני למדתי את זה לאחרונה, וזה הטיפול שממש הציל לי את החיים. נכון. את יכולה לספר לנו קצת? אני אספר בגדול, כי אני מעדיפה לא יותר מדי לשתף, כי אוקיי. יש הרבה גורמים שמעורבים בזה. מגיל 16 בערך החלטתי שאני לא מרגישה. אני עברתי חוויה לא נעימה בגיל 16, אוקיי. ואסרתי על עצמי להרגיש, ופשוט מה שקרה, שכל מה שצברתי וכל התחושות והרגשות נאגרו בגוף, ואם לא הייתי מקשיבה להם ולא הייתי זוכה להכיר את ההקשבה הקוונטית, סביר להניח שבשלב כלשהו בחיים זה היה הופך להיות מחלה חד משמעית. בלי, ללא ספק. כי היו שם רגשות מאוד קשים, רגשות ש... שוב, זה שהרגשתי את הרגשות האלו, בעצם לא הפך אותי להיות הרגשות האלו. פשוט הקשבתי להם מבלי לשפוט אותם, ובכך בעצם הצלחתי לתת להם ביטוי, והם השתחררו ממני. קודם כל, אני חושב שיש לך יכולת מדהימה. היכולת הזאת של לדעת להקשיב לרגשות שלנו, זה חלק מאוד מאוד גדול. זה חלק, כן. יש הרבה אנשים מאוד מפחדים לגעת ברגש. הם מפחדים שהם יאבדו שליטה, הם יקשיבו לרגש, הם יהפכו להיות הרגש. בן אדם שאומר לי, אני שונא, לא יכול להיות. אני מפחד להרגיש שנאה. להרגיש שנאה זה לא, או נקמה לצורך העניין. להרגיש נקמה זה לא ללכת עכשיו לנקום בבן אדם, או להתחיל מסע הרג או חס ושלום, להפוך את זה למשהו שהוא פיזי. להרגיש נקמה זה פשוט לתת לרגש הזה מקום. זה הכל, מבלי להיבהל ממנו, מבלי לנתח אותו. זה סך הכל זיכרון שמבקש לצאת. זה הכל. חברים, אתם שומעים? אז אם אתם באמת בעניין של לדעת להקשיב לעצמכם ולרגשות שלכם, יש לנו מטפלת מדהימה פה, תליה דיין, שמאפשרת לכם לחוות, להרגיש ולתת מקום לרגשות שלכם. אז קדימה, הכינו את הטלפונים. תליה, איך מתבצע הטיפול הזה בעצם? אני אתן לך דוגמה מהקליניקה. אוקיי. לפני כחצי שנה הגיעה אליי מטופלת שעברה טיפולי פוריות. ורצתה לבוא לטיפול תומך. מה שעשיתי זה הכנתי את הקליניקה לבית-אם, זאת אומרת הכנתי שמנים אתריים שזה כמו אנג'ליקה וג'ינג'ר שמעולים לפריון. היא נכנסה לטיפול, עבדתי ברפלקסולוגיה על מערך המין, מערכת המין והרוויה, ובזמן שאני עושה טיפול רפלקסולוגי, אני הזמנתי אותה פשוט להיכנס למסע לתוך הגוף שלה, לכל מערכת המין שלה. ממש, נכנסנו לרחם, שאלנו מה שלום הרחם, איך הרחם מרגיש, השחלות, החצוצרות, הביציות שלה, וממש זימנו את הילדה הקטנה שבה. והטיפול הזה, לעניות דעתי, זה טיפול שהוא מנצח. בשילוב, כמובן, תטה-הילינג. עכשיו, הבנתי שלפני הייתה מישהי שהיא תטה-הילרית, אז אני לא ארחיב יותר מדי בתחום הזה. אבל לאחר שהמטופלת חוותה את ההקשבה והקשיבה לכל הרגשות הפחות נעימים שהיו בה, יכולתי בעזרת התטה-הילינג לתת לה בנוסף למידות ודאונלואודס, כמו שאומרים, כמו במטריקס, שיתמכו במהלך שהיא עוברת. למידות? מה זה למידות? למידות זה כמו, זה דאונלואודס, זה להכניס לתת מודע רגשות, תחושות, ללמד אותו שהוא יודע איך זה מרגיש ומה זה אומר ואיך זה מרגיש, להתנהל בחיים בצורה הרמונית, שזה בטוח עבורו. אני מבין. אני מניח גם שאנשים ככה מרימים גבה ואומרים, היא מדברת לרחם, היא מדברת לשחלות, היא מדברת לחצוצרות ולכל זה. אנשים בטח, אני ככה, את יודעת, אני ככה קולט על אנשים, על מה אני בדיוק מדברת? איך אפשר ללמד? איך אפשר להסביר? זה שוב, זה עניין שאנשים צריכים לבוא ולהבין שגוף שלנו ותת המודע שלנו הם דברים מדהימים. הגוף שלנו מבין ויודע דברים שאנחנו לא תמיד מבינים אותו, או יודעים אותו בפיזי לצורך העניין. אני יכולה לספר לך שהרבה אנשים שהרימו גבה וחוו טיפול, היו מופתעים מעצמם מרמת היצירתיות שלהם. פתאום המטופל שולח אהבה ודובנה אכפת לי ללב, ודברים ש...
בוא נגיד, כשהמטופל כזה מגיע הביתה, הוא לא רוצה לדבר על זה. אבל אנשים ממש מופתעים מרמת היצירתיות, הם ממש רואים, מצליחים לראות איברים פנימיים, שזה ממש מדהים. כשאתה מחובר לחוכמה הפנימית, ואתה נותן, מאפשר לחוכמה הפנימית להוביל אותך פנימה לתוך הגוף, אתה חווה מסע מדהים, זה ממש ריפוי. למי מיועד הטיפולים שלך? לכולם. לכל מי שרוצה לעבור שינוי. כל מי שרוצה לקחת אחריות על החיים שלו, וכל מי שרוצה לעבור תהליך. שאת אומרת כולם, את נוהגת לטפל בכולם? אני מאמינה שכמו ש... הגוף יכול לייצר מחלה, הוא גם יכול לרפא אותה. וזה לא משנה איזו מחלה היא. אין לי, אני לא עושה סלקציה בין מחלה שהיא קלה יותר, פחות קלה. המטופל שמגיע אליי, הוא ככל הנראה המטופל המדויק עבורי. ואת המטפלת המדויקת עבורו? בוודאי. באותו מידה. חד משמעית. אנחנו השתקפות אחת של השנייה. אני אשאל אותך שאלה טיפה אולי מורכבת. ו... האם השיטה הזאת בעצם עובדת על כולם? אז כמו שאמרתי קודם, לשיטת הטיפול יש את האופציה לעבוד על כולם, ובאופן מסוים, בין אם המטופל רוצה בכך, או מאמין בכך, או לא מאמין בכך, באיזשהו אופן היא משפיעה על תחום קטן, או על פן קטן בחיים שלו. יחד עם זאת, השיטה היא במלוא הפוטנציאל שלה, כאשר המטופל, כמו שאמרתי, לוקח אחריות מלאה לטיפול, כאשר המטופל בא לעבור שינוי, וכאשר הוא רוצה לעבור תהליך. היו מקרים שבהם הרגשתי במהלך טיפול שהמטופל מסיר אחריות מעליו ומעביר את האחריות עליי, ואני פשוט שחררתי אותו לדרכו, כי אני מאמינה שהכוחות הריפוי תמונים במטופל. ואני רק נמצאת שם בשביל להדריך אותו, בשביל לתת לו אהבה ללא תנאי. שמעתם חברים? לדעת לקחת אחריות על הריפוי ועל הגוף שלכם. זה הצד הראשון כדי להגיע לתליה דיין. תליה, מה הוביל אותך בעצם דווקא לשיטות האלה? אוקיי. התחלתי ברפלקסולוגיה. אני... זה היה טיפול שמבחינתי הוא אחד הטיפולים העוצמתיים ביותר מבחינת מגע. אבל עדיין היה חסר לי משהו. עדיין היה לי משהו שלא הרגיש לי מדויק עד הסוף. אני מאוד אוהבת את הטיפול הזה, אבל אני מכיוון שאני טיפול שיש לי קושי לדחות סיפוקים, אני רוצה ריפוי כאן ועכשיו. ואני רוצה שהטיפול יתרחש בצורה הגבוהה ומטיבה עבורי. ככה אני ראיתי את זה. ואז חברה סיפרה לי על התטה הילינג, ואני אמרתי, זהו, זה מה שחיפשתי, זה התחום, זה ממש, הרגשתי שהנשמה הגיעה הביתה. ובאמת כך היה, אבל עדיין הרגיש משהו שהוא חסר, עדיין היה לי חוסר שקט פנימי. ואז הגעתי להקשבה הקוונטית, שזה מבחינתי זה השילוב המנצח, רפלקסולוגיה שזה טיפול במגע, הקשבה קוונטית שזה לגעת ברגש, ותטה הילינג שזה הטיפול התומך האחרון מבחינתי. השילוב של שלושתם יוצר שילוב מנצח, ו כשהגעתי להקשבה הקוונטית, פה הגעתי לשקט שלי, לשקט האמיתי שלי. אני רוצה רק לשתף את המאזינים העיקריים שלנו, שאני מסתכל עליך, אני רואה קודם כל פריחה מאוד גדולה עליך, וזה אומר שאת פשוט מוארת, וזה כיף לראות את זה, והאולפן פה ממש עם אנרגיות ככה חיוביות, כשאת ממש משדרת את זה ומדברת על העניין הזה, ופשוט כשאת מדברת על זה, רואים את הוואו הזה, אז... זה כיף. מה הייחודיות של תליה בעצם? כאילו, בין שאר המטפלים, הרי יש כל כך הרבה מטפלים. בוא נעשה את החיים יותר קלים למאזינים שלנו בלבחור את תליה כמטפלת המומחית ביותר עבורו. קודם כל, מה שאני מביאה לתוך הטיפול זה השילוב בין שלושת השיטות יחדיו. אני משלבת בטיפול גם מגע וגם מסע מרתק פנימה אל תוך גוף הרגש. למשל, בטיפול רפלקסולוגי שגרתי, המטופל שוכב על מיטת הטיפולים ומקבל מגע נטו. כאשר בשיטה שלי המטופל לוקח חלק פעיל בתהליך, הוא נפגש עם גוף הרגש, מתבונן בו, לעתים מזמן את הילד הפנימי, משחרר זיכרונות שאינם משרתים אותו, ובמידה ונדרש אני משלבת בפנים את התטה הילינג. דבר נוסף, אני מאוד מאוד מאמינה שהגוף יכול לרפא את עצמו מכל מחלה בדיוק כפי שהוא יצר אותה. מבחינתי, כמו שאמרתי קודם, אין הבדל בין מחלה שהיא קלה לבין מחלה קשה. ואני מאמינה שהחוכמה הפנימית של המטופל היא זו שתוביל אותו לריפוי. מה החזון שלך?
החזון שלי זה לגעת בכמה שיותר מטופלים, בכמה שיותר נשמות. להרחיב את הכלים הטיפוליים שלי, אני אוטוטו מתרחבת גם בתחום המגע. אולי גם טיפול לומי-לומי, שזה טיפול בזרועות על הגב, בכל הגוף. בעוד כל מיני תחומים שמאוד ייחודיים שיכולים להשתלב בשיטה בצורה מושלמת. יש לי ספרון שעומד על הפרק, קלפי מודעות, עם קולגה לעבודה. איזה מדהים. טליה, אנחנו רוצים ככה, אני והמאזינים, איזשהו סוג של, נקרא לזה מסר, או מה שמתקבל ככה עבורי, זה יהיה נחמד. אוקיי, אז תן לי רגע להתחבר לאנרגיה המדהימה הזו. אני יכולה לבצע סריקה? בוודאי, יש לך אישור שלם. אני רואה שאתה מתרגש, זה בגלל שאתה שמח שאני פה? אני, כן, בהחלט. מאוד שמח ומסות. קודם כל, קלטתי שלושה דברים. אוקיי. קודם כל, הרגל עם השיתוק. הרגל עם שיתוק. אוקיי, אני רק אסביר למאזינים, לא כולם יודעים, שאני, יש לי שיתוק, זה נכון. ואני, בסדר, הכל בסדר, אנחנו פתוחים, יש לי שיתוק בצד שמאל של הגוף. ותליה שלא יודעת את זה, זאת אומרת חצי יודעת נקרא לזה, כי את קולטת את זה. אבל רגע, אבל אני יודעת, אני פשוט יש לי עניין שהחלק הזה מבקש התייחסות ממך, אוקיי. הוא מבקש שתיצור איתו קשר. אני יכול להבין למה, שאני אצור איתו קשר, אוקיי. דבר ראשון, הכליות גם כן קראו לי, והלב. הכליות והלב, אוקיי. אתה שותה מים? אני, יש לי עניין עם מים, כי מה שקורה איתי במים, מאחר ואני עובד אנרגטי, אני שותה למעלה מ-5 ליטר ביום מים, שזה המון, לדעתי, לגוף. זה too much. אני מרגיש לי שהכליות קצת בעומס. אוקיי, אני בדיוק את זה, תודה. הייתי ממליצה לך להיכנס פנימה לתוך הכליות, ופשוט לשאול אותם באיזה דרך אתה יכול לייצר את אותה כמות של, אותה כמות של הצורך במים, מבלי לשתות כמות כל כך גדולה. אוקיי, זה דבר ראשון. דבר נוסף, נוגע ללב. גם מבקש התייחסות, ראיתי שם קצת צער. אוקיי, הנושא של הלב יכול להיות לתפוס צער מכמה כיוונים. אני יכול להגיד שבשבוע, שבועיים האחרונים, מסתי עליו יותר מדי באמת, בקטע של, וזה מתחבר לי למה שאמרו לי היום, בקטע של פחות ניקוי אנרגטי. זאת אומרת, גם אני מטפל, וגם אני רואה אנשים, והרבה פעמים באמת אני לוקח את זה, ושמתי לב באמת ביומיים האחרונים, שלקחתי חוויות של אנשים יותר מדי על הלב הזה, במקום לעשות את ההפרדה והניתוק הזה, וזה אחד הדברים שבאמת... אז קודם כל, לדבר עם הלב, זה להיכנס פנימה, לדבר עם הלב, לבקש ממנו לשחרר את העומסים האלו, ותלמד אותו גם כן, במידה ואתה מעוניין, שהוא יודע איך... לעשות הפרדה בין מה שאתה אומר, בין הרגשות שלך לבין הרגשות של אחרים, בין שאתה יודע להיות אמפתי מבלי הצורך להזדהות עם המטופל ולקחת את זה ללב. מדהים. וואו, תודה רבה על המסר. זה מסר מאוד מאוד חזק. הייתי שמח להיכנס לזה טיפול קטן, אבל האמת שיש לי עוד הרבה ככה מה לומר, והחלטתי להפתיע אותך ממש בקצרה, וקלטתי שיש איזה מישהי שמאוד מאוד המליצה עלייך, ואני רוצה להקריא לך את זה בשידור, בבקשה. אז המכתב המלצה. וואו, וואו, וואו. רציתי להמליץ על הטיפול המדהים של טליה. הגעתי לטליה המקסימה, מתוך העמולה שבחוץ, לתוך קליניקה נעימה, מוארת בנרות, ריחות של שמנים ארומטיים באוויר, ומיד נכנסתי לאווירה רגועה. פשוט חוויה. קבעתי טיפול פלקסולוגיה וקיבלתי מגע מדהים. טליה בחרה עבורי שמנים ארומטיים, ואפילו מרחה לי קצת על האף. מעניין מי יודע למה. ובנוסף, כשסיפרתי על הקושי מסוים שהובחן על ידה מיד בכף הרגל, שלפה את קופסת ההפתעות עם הקריסטלים והאבנים, ונתנה לי לבחור אינטואיטיבית את האבן. ואז הנחנו אותה על הצ'קרה הרלוונטית. טליה התחילה לטפל ולגעת בנקודות ברגל, מיד כשכאב לי משהו, התחלנו להקשיב לו באזור הרלוונטי בגוף. ומה עלה שם? זה היה פשוט מדהים. הגעתי לתובנות מדהימות. אני ממש מרגישה שהריפוי מתחיל להירקם בגוף. בקיצור חבר'ה, מומלץ בהמון אהבה. וואו, טליה, תודה. איזה מרגש, איזה כיף, ואיזה כבוד ענק זה שאת פה. אני רוצה לדעת איך אנחנו המאזינים ואנוכי יכולים להגיע אלייך, באיזה דרך ליצור קשר. אוקיי, אז קודם כל יש לי דף באינטרנט, בפייסבוק, שנקרא תטא מתוך הקשבה. שם אני מפרסמת כל מיני המלצות, כל מיני מאמרים, גם מספרים שאני מאוד מתחברת אליהם, גם
דברים שאני רושמת אינטואיטיבית, אז אתם מוזמנים להיכנס, ללא עלות, להתרשם. שם גם כן יש הסבר על מה אני עושה בדיוק, אם, למי שלא הספיק לקלוט או לשמוע או להבין, אני פשוט מפרט בדיוק מה אני עושה. יש לי מספר טלפון, זה הזמן לתת את הטלפון? כן, בבנה. אוקיי. 054-6-480-824. תליה, תודה רבה שהיית איתנו היום הזה. אני מודה לך מאוד. בכיף ובאהבה. תודה רבה.